על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, על העבודה, על גמילות חסדים. מון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה, היה שימש בכהונה גדולה, 40 שנה שימש בכהונה גדולה, והוא נשתייר מאנשי כנסת הגדולה. אז הוא היה אומר על שלושה דברים העולם עומד. העולם בכללות, וגם העולם, האדם נקרא עולם קטן. האדם, על שלושה דברים האדם יכול לעמוד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. העבודה זה עבודת הקורבנות, אבל אין לנו עבודת הקורבנות. אז זה התפילה. אז על שלושת הדברים האלו האדם עומד. יש לאדם שלוש רגליים. תורה, תפילה וגמילות חסדים. אדם שיש לו תורה, תפילה וגמילות חסדים, אז הוא עומד. אבל אדם שאין לו, אז השם ישמור, הוא צריך להיות סמוך על שולחן אחרים. סיפרתי לכם על רב דוד פוברסקי השבוע, שהוא היה הולך לישיבה ככה, כל לילה הולך בשביל בלילה. שהיה אוסף כספים. איך? שהיה אוסף כספים, לא? לא, זה רב דוד ליין, שוואץ. אבל רב דוד פוברסקי היה מראשי ישיבה בפונוביץ'. היה יהודי מבוגר, קם כל לילה, שתיים וחצי, והולך, הייתה לו דרך קבועה, הולך מהישיבה, מהבית לישיבה, יושב ולומד בבית מדרש עד הבוקר. פעם אחת, היום הבן שלו מראשי הישיבה שם, רב פוברסקי. לפני שנים רבות, אז כשהבן שלו נכנס לישיבה, אז היה איזה דין ודברים. אם להיכנס או לא להיכנס, והרב שח עוד היה בחיים חיותו, אז הרב שח חשב משהו אחר, והוא חשב משהו אחר. טוב, שניהם רבנים, בוא מת, שניהם רבנים גדולים, הרב שח והרב פוברסקי, שניהם מבוגרים, מותר לכל אחד לחשוב משהו אחר. אבל כדרכם יש שואלים קטנים, מחבלים קרמים. אז יש תלמידים שחשבו, לא, אם הרב שח אמר ככה, אז אנחנו צריכים לקנות את קינתו של הרבנו, של הרב. ואם הרב אמר ככה, אז הם מתקוממים כביכול, במרכאות רוצים הקשר. אז הם מחפשים הקשר. לילה אחד, הרב פוברסקי קם בשתיים וחצי, והולך רגיל, הולך בדרך. הוא היה צריך ללכת בדרך שלו, הוא היה עובר בשביל, יש שם שביל של מדרגות, שמעל יש שם גג של בית הכנסת. היה תלמיד מהפלג השני, היה חצוף מחוצף, מושחת במידות, והוא חיכה שם בשתיים וחצי בלילה, וכשהרב עבר, אז הוא שפך דלי של מים על הרב. והרב אפילו לא הסתכל מלמעלה לראות מי זה. הוא פשוט המשיך ללכת. אפילו ככה לעשות הוא לא עשה. הוא המשיך ללכת, והגיע לישיבה, הוריד את הכובע וישב ולמד. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה. יש משהו שיכול להעמיד את האדם כמו זה, כמו התורה, שהתורה מעמידה את האדם? יש משהו? מה בן אדם? באופן טבעי. גם בן אדם שלומד, אם הוא לא עובד על זה, משם יסתכל למעלה. קודם כל, אם הוא לא יצעק, הוא יתחשב בשכנים שישנים בשעה כזאת, זה כבר גדלות. אבל גם בליבו, שמו וזכרו של מי שעשה את זה, שילך לישון ולא יקום בבוקר, ועוד כל מי שברך שאנשים רגילים לומר. והוא אפילו לא הסתכל על זה. ההסתכלות שלהם הייתה, תחשוב עכשיו שהיה פה איזה שבר ענן, ואיזה שיבר נפתח מלמעלה, ומה, אתה תתעצבן על מישהו? ככה הקדוש ברוך הוא עשה. יותר מזה, גדולי ישראל אצלהם זה יותר. כשבן אדם מקבל איזה איסורים כאלו, שזה לא גורם לך פגיעה בבריאות, ולא גורם לך כלום, אז למה לכעוס? אז הפוך, תחשוב שהיו זורקים עליך מלמעלה עכשיו איזה קרטון מלא בשטרות. היית עכשיו מתעצבן והיית צועק על מי שעשה את זה? לא. גדולי ישראל, הם בהסתכלות שלהם, אז מישהו בייש אותי. אז זה כמו שזרקו עליי עכשיו איזה קרטון מלא בזכויות. אני צריך עכשיו לקלל את אותו אדם שעשה לי את זה, אני צריך
לשמור לו שנאה או משהו כזה, עד רבה. זה השלושה דברים, התורה, הדבר הראשון זה התורה. הדבר השני זה התפילה, תפילה מעמידה את האדם. כי כשבן אדם יודע שיש תפילה, למדנו מקודם, שמי שמצפה לשולחן של אחרים, אז העולם חשוך בעדו. אז אין בתקווה, התורה אומרת במסכת ברכות, תוחלת ממושכה מחלת לב. כשבן אדם מצפה, והוא לא יודע, כבר הלב שלו חולה, מחלת לב. זו... אומרים ש... פעם, הגאון מבין להלך, וראה איזה יהודי שלא היה שומר תורה ומצוות. והיהודי הזה, ככה, שתה בלי לברך. אז הוא ראה שהגאון מבין להמסתכל עליו. אז הוא אומר לגאון, אני מברך בלב. אז הגאון אמר לו, חבל באמת, אתה היית צריך לבוא בגלגול של כלב. אז הוא אומר לו, למה? ככה הרב מקלל אותי. הוא אומר לו, לא, חס ושלום. אני לא מקלל שום יהודי. אבל הגמרא אומרת שכלב כולו לב. אתה אומר שאתה מברך בלב. אז כולך היית מביא, היית בא כבר מגלגול של כלב. ואז כבר לא היית צריך ל... עבודה שהתוחלת שלך, הגמרא אומרת, מחלת לב. נו, אז מישהו כל הזמן מצפה למשהו ואין לו, אז הוא חולה. זה נכון. מי שמצפה לשולחן של אחרים. אבל מי שמתפלל... והוא מצפה לשולחנו של מקום, הוא מצפה לשולחנו של הקדוש ברוך הוא, כי הוא יודע שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את כולם, ושולחנו ערוך לכל, והתקין מחיה ומזון, אז הוא לא חולה בשביל זה. בן אדם שמתפלל טוב, הוא לא חולה בגלל התפילה. אדרבה, הוא בריא, הוא בוטח, כי יש לו במי לבטוח. כמה החובות הלבבות מעריך בזה בשער הביטחון. הוא אומר, כמה ההבדל שיש לאדם שהוא פרופסור גדול, אם הוא קורא לו שהוא חכם בחוכמת הכימיה, פרופסור גדול, והוא מתפרנס מזה, לבין האדם שהוא בוטח. זאת אומרת, האדם שהוא, יש לו איזו חוכמה מסוימת, יש לו סוד מקצוע, אבל תמיד הוא בדאגה, כי אולי עוד מישהו יבוא וילמד את הסוד מקצוע הזה, ואז 50% מהקליינטים שלו ילכו לו, ואם יהיו עוד כמה, אז הוא יאבד בכלל את הקליינטורה שלו, אז כבר לא יהיה לו את הייחודיות שלו, לא יהיה לו את הסוד מקצוע הזה. אבל אדם שהוא בוטח בהשם, אז גם אם יהיו עוד מיליון כמוהו, מה אכפת לי למה אני... בגלל שאני כזה חכם בחוכמת הכימיה אני מתפרנס. בגלל שאני מתפרנס, כפי שאמר, והיה העולם. אז מאין יבוא העזרי. ועד מילות חסדים, זה הדבר השלישי. מי שעושה חסד עם אחרים, אז גם השמיים עושים איתו חסד. ולפעמים אדם עושה חסד ונראה לו, תשמע, לא צריך לעשות חסד עם הבן אדם הזה. אני חושב שלא צריך לעשות חסד עם הבן אדם הזה. אם אתה חושב ככה, אז אדרבה, לך ותעשה חסד עם הבן אדם הזה. אתם יודעים למה? כי אם החלטת שלא עושים איתו חסד, כי הוא לא ראוי, אז עכשיו יש לך קלף חזק לקדוש ברוך הוא. ריבונו של העולם, אני לא יודע, אבל אני בעיניי הוא לא ראוי שאני אעשה איתו חסד. ואני כבשתי את מידותיי ועשיתי איתו חסד. אז ממה נפשך? אם אני ראוי שתעשה איתי חסד, אז אני ראוי. תן לי בצדק, ביושר. ואם אני לא ראוי, אז גם אני עושה חסד עם מי שלא ראוי. אז גם לי מגיע, מידה כנגד מידה. ככה הקדוש ברוך הוא יעשה איתו חסדים. משוך חסדך ליודעיך, אנחנו מחכים לחסד, מה אנחנו, יש לנו זכויות, יש לנו באמת מגיע לנו משהו בדין, אנחנו מתביישים להגיד שמגיע לנו משהו בדין. הכל חסד, היו אומרים, ריבונו של עולם תיכנס לפנים משורת הדין, אנחנו אומרים לפני ולפנים משורת הדין. אבל מי שעושה חסד עם הבריאות, אז גם השמיים עושים איתו חסד, הקדוש ברוך הוא יעשה איתנו חסד, יראה לנו נפלאות, אמן. ברוך ה' לעולם. עולה נשמע, טוב הכל. מי? טוב הכל. טוב הכל. טוב הכל.